ערב טוב, אנחנו נתחיל את המפגש השלישי שלנו היום. ציפי וילנוי, אתם שומעות אותי? כן. יופי, מצוין. אז ערב טוב לכולם, אנחנו בלייב בפייסבוק. אנחנו מתחילים היום את המפגש השלישי בסדרה של שלושה וובינרים שאנחנו מקיימים ביחד עם חברת דנאל משאבי אנוש. חברת ההשמה לביולוגיה הגדולה בישראל, שעובדת איתנו במקביל בפרויקט. נעים מאוד, שמי דנה ברנזון, אני מנהלת תחום תעשייה ושותפויות אסטרטגיות בחברת Science Abroad. המטרה של הוובינר הזה בעצם היא לתת כלים, תמיכה ועזרה למדענים שנמצאים כרגע בחול בשלבים שונים ומעוניינים לחזור לארץ. ואנחנו בפרויקט שנקרא Back to Biotech, אחד הדברים שאנחנו עושים זה בעצם נותנים להם כלים והכשרה באמצעות דנאל, ובעצם ציפי ולינוי פה מארחות את הסמינר השלישי שלנו. אז קודם כל תודה רבה שאתם פה, תודה שהצטרפתם, ושתי מילים על מה שהולך לקרות היום בערב. אני, כמו שהבנתי נכון, אתם הולכות להתמקד בנושא של רעיונות עבודה, איך צולחים בארץ רעיונות עבודה בתחום התעשייה, על מה צריך להתכונן, מה לעשות ומה לא לעשות, איזה סוגים של רעיונות יש ואיזה שאלות כדאי לשאול. וזהו, אני מאוד סקרנית לשמוע מה יש לכם להגיד, אז בהצלחה, ואני מעבירה את רשות הדיבור לכם. תודה רבה. אז באמת, כמו שציינת, אנחנו נדבר על כל עולם רעיונות העבודה, שזה ממש משהו שצריך להתכונן אליו היטב, יש הרבה דברים שצריך לשים לב אליהם. אני אתחיל בכמה דברים וככה לינוי, אני אתן לך להמשיך. קרה. קודם כל, הדבר הכי חשוב זה שברגע שאתם מגיעים לרעיון עבודה, שימו לב שהבנתם את התפקיד עד הסוף, שיש לכם הבנה מלאה לאיזה חברה אתם הולכים, איפה אתם הולכים להתראיין, אם אתם יודעים מי יהיה הבוס העתידי שלכם במשרה הנוכחית, אם יש עבודה בצוות. כל התחקירים הללו זה תחקירים שכדאי לעשות מבעוד מועד, אפשר להגיע לזה דרך הלינקדאין ודרך פייסבוק ודרך אינטרנט, זאת אומרת הכל גלוי. חשוב לעשות שיעורי בית על החברה, להבין מה הוויז'ן והוואליו של החברה שאתם הולכים אליה, לראות אם יש איזה ערך שאתם יכולים להתחבר אליו, וככה אם ישאלו אתכם על זה, אז יהיה לכם גם תשובה לענות. זאת אומרת, לא להגיע סתם, הגעתי לרעיון עבודה, למדתי כמה שאלות, זה כבר לא הולך ככה, זה לא הרעיונות שהולכים היום. אז כן, חשוב מאוד מאוד לשים לב לכל הדברים הללו, לעשות את השיעורי בית. אפשר גם להסתכל בגלובס, כתבות אחרונות שיצאו, אם יש מוצרים חדשים בפייפליין, אם יש איזה אקזיט, אם יש איזה משהו מיוחד שקרה, איזה כנס מפורסם, כל דבר שיכול לתת לכם עוד נקודות על החברה, ולהראות את הבקיאות ואת הידע שלכם, זה משהו שמאוד יבוא לטובתכם ברעיונות עבודה. אני אפסיק ונגיד שכמו שהתחלת, וגם אמרתי את זה בפעם הקודמת בוובינר, ש... לחפש עבודה היום זה עבודה בפני עצמה. זה אומר שצריך להשקיע בזה, וזה אומר שאי אפשר להקל ראש על הסיטואציה. כי בסופו של דבר, נכון, החברה בוחנת אתכם, אבל גם אתם בוחנים את החברה. אני חושבת שיש פה תהליך הדדי של בחינה וחיפוש של התאמה לשני הצדדים, זאת אומרת, לא רק. לכן, בנוסף, זאת אומרת, אם משרה כבר מעניינת אתכם, אז כל תהליך שציפי אמרה צריך לעשות על ידכם, זאת אומרת, אתם צריכים לבוא עם ערך מוסף, כי כמוכם יש עוד לא מעט אנשים בסטטוס דומה שמחפשים עבודות כאילו, והתחרות די גדולה, וזה בעצם מה שיהפוך אתכם לקצת שונים בנוף, לעומת מועמדים אחרים שמגיעים בלי שום ידע, רקע והכנה. ובאמת, בכל שלב, צריך להגיע מוכנים. זאת אומרת, גם אם אתם מרגישים שאתם לא יכולים, או שתואם לכם רעיון מוקדם מדי, אפילו התקשרו לכם בטלפון ואתם באמצע, בפתיחה הראשונה, בפעם ראשונה אתם משוחחים, עוד לפני שקבעתם בכלל את הרעיון, לוודא שאתם בזמן נוח לכם, שאתם יכולים ותנועים, גם אם אתם, עם הילדים וזה לא נוח באותו רגע, אז נסו לקבוע איתם, כרגע זה לא נוח לי, בואו נעשה מועד אחר. גם עם הקביעת רעיון, תעשו את זה בזמנים שנוחים לכם, כמובן בהתאם לאופציות שמוצעות על ידי המראיינים, אבל
אני חושבת שזה כן חשוב לייצר סיטואציה שלא תביא אתכם לידי לחץ, גם בשלבי הרעיונות, וגם בשלבי משימות ופרזנטציות, תלוי באיזה תפקיד אתם מתנהלים, אבל זה חלק מתהליכי משימה ש... סליחה, חלק מתהליכי הגיוס עצמו, כמו מבחנים ודברים מהסגנון הזה. זה ככה אני אוסיף. ציפי, יש לך משהו? אני רק רוצה להדגיש שני דברים חשובים. אתם רשאים ויכולים וכדאי לכם לשאול באמת ברגע שאתם מתחילים תהליך מול חברה, מה השלבים? כל חברה יש לה שלבים שיכולים להיות שונים. בדרך כלל לרוב יהיה רעיון עם מנהלת משאבי האנוש, עם ה-HR. לפני או אחרי יהיה רעיון עם הדמות המקצועית, שיכולה להיות המנהל באותו סטטוס. ומאוד מאוד חשוב לדעת מי המנהל שיראיין אותך, בשביל, כמו שאמרתי קודם, לעשות קצת חקירות בעצמך. שימו לב גם להגיע לפחות 10 דקות לפני, לא להיות בלחץ, להגיע בניחותא, לשבת, לשתות כוס מים. היום יש הרבה רעיונות בזום, עדיין חשוב לעלות בזמן, לבדוק שהכל עובד, כמו שאנחנו דאגנו לבדוק שהכל עובד לפני שנכנסנו עכשיו לזום הזה. זה משהו שנראה פשוט לא טוב. ברגע שמישהו עולה ופתאום נתקע ופתאום זה, תמיד יכולים לקרות דברים, אין מושלם. אבל כן, לעשות את ההכנה המיטבית, כמו שלרעיון פרונטלי אתם, בנות, אני מניחה, התאפרו והתגנדרו והתלבשו יפה, וגם הגברים, מכופתר או מה שזה לא יהיה, אתם רוצים לעשות רושם ראשוני וזה כדאי, גם בזום, עדיין רואים אתכם. אל תבואו עם פיג'אמה, אל תשבו על הספה. אני חושבת שגם לי וללינוי היו כל מיני רעיונות תזויים שנקרו בדרכנו, שפשוט אנשים לא הבינו את המשמעות ואת החשיבות של הדבר הזה. וזה שזה בזום לא אומר שאתה יכול לעשות פחות או להגיע למוכן. אז זה ככה היה לי חשוב להדגיש. ציפי, אני רוצה להוסיף רגע משהו על הנושא הקודם שדיברנו, שבעצם העליתם, בתור... כולנו אי פעם בחיים שלנו, גם אפילו אתם התראיינתם לתפקידים וגם כנראה תתראיינו בעתיד. אני חושבת שהנושא שלכם באמת חשוב, להגיע מוכנים לרעיון עם שאלות ספציפיות על החברה, זה מאוד מאוד חשוב. זאת אומרת, זה מביע, מעבר להתעניינות שאתם מתעניינים בחברה, יש פה איזשהו יתרון. אני חושבת שברעיון, הרעיון הוא לא רק של מי שמראיין, הרעיון הוא גם של מי שמרואיין. זאת אומרת, מה שמתכוונת להגיד, שאם אנשים מצליחים להפוך את התפקידים ובתור מועמד להיות מראיין את המנהל העתידי ולשאול אותו שאלות מאוד ספציפיות לתפקיד ולדרישות ולתנאים ולכל, ברגע שהמראיין הופך למראיין את החברה, אז מה שקורה זה במקום שהוא יצטרך למכור את עצמו כי הוא יודע מה הוא שווה ויודע מה הוא רוצה, בעצם המנהל פתאום צריך להיות זה שעומד תחת הרעיון, והוא צריך בעצם למכור למועמד למה כדאי למועמד הספציפי הזה להיות בתפקיד הזה, למה כדאי לו להיות בצוות שלו, למה הצוות שלו כזה טוב, למה הוא מוביל, למה המוצר או השירות שהם מייצרים ועובדים עליו הוא הכי טוב או הכי מתקדם או הכי הכי בשוק. אז ברגע שהמרואיין מצליח להפוך את היוצרות ובעצם להיות סוג של מראיין, ובעצם לבוא עם כל הידע, מה שאמרת, לבוא עם הידע על החברה, אבל לשאול את השאלות החכמות של למה אני צריך לבחור בכם, לא למה אתם צריכים לבחור בי, אז פתאום, אז כל הנושא של ללחץ מראיון או להתכונן אליו, הוא מגיע לשיפט אחר והופך את המראיין בעצם לסוג של, בעמדת כוח, זה מה שרציתי להגיד. ודבר נוסף, מה שרציתי להגיד, אני מסכימה דנה, אבל אני כן חושבת שזה שלב טריקי, ואני חושבת שהדבר הזה יכול לקרות, זאת אומרת, זה סוג של דיאלוג. זאת אומרת, קודם כל יש את המקום של החברה שבעצם בוחרת את המועמד, ורק לאחר מכן יש את המקום של המועמד, נקרא לזה, לדייק את השאלות ולחדד את ה... זאת אומרת, אי אפשר שזה יהיה לגמרי, כי אז זה כן יותר אנטגוניזם, זה צריך להיות כזה סוג של, זה כמו טנגו, רגל, כאילו זה חייב להיות ככה, כדי שזה יוכל לעבוד. כי
אם יש רק מרואיין או רק מראיין, זה תמיד יותר ככה בעייתיות, אבל זה נכון. כן. לא, זה ברור שזה דיאלוג וזה טנגו, אני ממש מסכימה איתך, אבל אני אומרת, כשהמראיין מגיע, מרואיין מגיע, צריך להיות באמת מוכן לזה שזה טנגו, שזה לא רק שאלות תשובות, שאלות תשובות, זה גם שאלות שלו ותשובות של הצד השני, זאת אומרת, נכון. וזה ישים אותו, אני חושבת, במקום באמת יותר מעניין, כי באמת בתור מראיין, את יודעת שכשאנשים מתעניינים ושואלים שאלות, ואת פתאום צריכה להגיד, רגע, למה בעצם זה טוב לו, אז יש פה איזה, את רואה יותר מעניין. סתם עניין. ודבר נוסף שאני רוצה באמת להגיד לציפי על מה שאמרת, באמת להגיע מוכן מעבר לשאלות והכל, באמת לדאוג לסביבה, אני מאוד מסכימה איתך, זאת אומרת, לדאוג אחרי הקורונה, במהלך הקורונה ואחרי הקורונה, הרבה אנשים עובדים מהבית, ולוקחים שיחות מחדר השינה שלהם כי אין להם מקום אחר בבית, ושוכחים שבעצם זה רעיון לכל דבר, זה משהו רציני והכל, אז אם מרואיינים אין להם באמת ברירה וחייבים לקחת את הרעיון הזה ממקום שהוא פחות נוח, כמו חדר שינה לצורך העניין, אז א', או שתבחרו רקע ניטרלי ולא משהו שזז ומשתולל מאחורה, או שתעשו בלורי... טשטוש כזה, נכון. או שתעשו טשטוש, או שאתם חייבים לראות את החדר השינה שלכם, אז אין שום בעיה, פשוט תסדרו אותו מאוד מאוד יפה ועוד מאוד מאוד. תגידו, אוקיי, זה החדר השינה שלי ואין לי שום אופציה אחרת, אבל תראו, זה מראה עליכם, אז צריך... וכמובן, חדר שקט, כמובן... לדאוג שילדים, אם זה שעת ערב, שלא יתחילו לצעוק ולצרוח, כי בסוף זה אומנם זום, אבל שזה לא מתאה, זה רעיון לכל דבר. אז אני חושבת שזה גם פרטים חשובים. וגם אני מוסיפה על מה שאמר דנה, מניסיון גם שלנו, מאוד מאוד חשוב שזה יהיה בלפטופ או במחשב, ולא בטלפון הנייד, בבקשה, זה נורא. גם הנראות פחות טובה, וגם הרבה פעמים יש... וואטסאפים באמצע, שיחות באמצע, הרעיונות מתנתקים, זה ממש, ממש הורס, זאת אומרת, זה, עוד לפני שזה התחיל זה כבר נהרס, וחבל. אני אקח את זה את מקום אחד שגם מאוד לא מומלץ להתראיין בו, ולצערי חווינו את זה המון, זה ברכב. בדיוק מה שאתה להגיד. תעשו את זה. גם מסוכן וגם לא נראה אותו. כן. עדיף להתריע למרואיין שאולי לא מסתדר, שיש איזה אילוץ מסוים, שאתה כמובן מתנצל או מתנצלת, ושאם אפשר בעצם לעשות איזה תאום חדש, כמובן כמה שאפשר והכל, אבל עדיף את זה ולהראות מקצועיים שבאמת חשוב לכם גם לשמוע אותו וגם שאתה לספר על עצמך. אני חושבת שזה ממש חשוב, זה גם אומר לא מעט. נכון. אני, אם כבר התחלנו דברים של לעשות ולא לעשות, יש את הנושא של שפת גוף. נכון שבזום רואים רק בדרך כלל מפה ומעלה, אבל עדיין יש מצב שאני יושבת כך, ויש אפשרות שאני אשב כך, או שאני אשב ככה. לשים לב, לשים לב לניואנסים, לשים לב לאיך אני מדבר עם הבן אדם, להסתכל בעיניים, אפילו שזה קשה, אפילו שזה אולי קל בזום לא להסתכל, נורא חשוב להסתכל בעיניים, נורא חשוב להקשיב למה שהמראיין שלך אומר ושואל, ולא לענות לפני שהסתיימה השאלה, לא להתפרץ לדברים, לתת לו לסיים, ואם הוא לא שואל אותך או אותך שאלה, אתם לא צריכים לנדב מידע, לפעמים זה אפילו יבוא לרעתכם. אז באמת שתקשיבו למה ששואלים, ותענו, ותכף אנחנו נדבר גם על סוגי רעיונות וסוגי שאלות שהיום יותר שואלים מאשר פעם, אבל באמת יכולת ההקשבה פה היא מאוד חשובה, זה מתחבר גם למה שדנה אמרה קודם, במידה ואנחנו הופכים את היוצרות, שמראיין מגיע ומדבר יותר ממה שהוא תכנן, אז אמנם זה אולי לא רעיון מספיק טוב מבחינתו, אבל אני חושבת שהוא יצא מרוצה. הוא דיבר, הוא שיתף, הקשיבו לו, סך הכל תחשבו עליכם שאתם מדברים ואנשים מקשיבים, אז ההרגשה מאוד טובה אחר כך. אז זה רעיון ממש טוב, אבל צריך גם להרגיש את הביטחון, אז יכול להיות שזה משהו שיבוא עם הזמן. לינו, את רוצה להוסיף קצת על הרעיונות שיש היום, לעומת פעם? כן, אני אגיד, יש כמה סוגים של רעיונות.
אני אתחיל יותר בצד של איך זה מתבצע, ואז אני אכנס לפרטים, ככה אני רוצה לחלק את זה, כי יש באמת הרבה. אבל בגדול, ברוב התהליכים התחלנו לגעת בזה בהתחלה, ברוב החברות יש תהליך מסודר של קליטה, שמרוכז בעצם ברעיונות, זה יכול להיות גם פרונטליים וגם דיגיטליים, זום, טימס, מה שהחברה משתמשת. יש חברות שמתקשות בעצם בתוכנה שבעצם נשלח לינק למועמד, שבו יש בעצם שאלות מובנות, והשאלות האלה בעצם, לכל שאלה יש בעצם, ממש מצלמים אותך, כמו שאנחנו עכשיו מול מצלמה, מופיעה שאלה, ואנחנו מדרשים לענות עליה. זה סשן של בין 5-10 דקות, פחות או יותר, ועל פי זה בעצם ממשיכים את השלבים הבאים. הרעיונות מתחלקים לשני חלקים, רעיון שהוא אישי, אישיותי, בחינת התאמה של המועמד, לסוג החברה, לאופי החברה, להון האנושי שלה, למנהל המגייס, המנהלת כמובן, ומצד שני יש פה רעיון שהוא גם מקצועי. התפקידים שאנחנו מדברים עליהם, תפקידים מדעיים, תפקידים שחלקם כמובן דורשים ידע קודם, חלקם לא, אבל דן מבוסס פה על בחינה מדעית, על יכולת הכלה של תכנים מדעיים וכן הלאה, ולכן כן נמדלת גם האופציה הזאת. עכשיו ככל שכמובן הניסיון הספציפי בתפקיד הוא נדרש יותר, זאת אומרת אם עכשיו אתה מתחיל בתפקיד של חוקר, או חוקר, חוקרת, או באמת, לא יודעת, תפקידים נוספים, כנראה שכן ישאלו אתכם על, על כל הזמן של הפוסט, וכל התהליכים, ומה עשיתם, ומה לא עשיתם, ניהול, לא ניהול, זאת אומרת יש כל מיני אלמנטים מקצועיים שכן יבחרו לכם. זה בעצם בשלבים האלה, בשלבים אחרים ובתפקידים מסוימים יש פרזנטציות, שזה כבר עכשיו קצת מתקדם מהרעיונות, אבל זה גם תהליך בחינה או מטלה שנשלחת אליכם הביתה ואתם מדרשים בעצם לענות עליה. זה לא קורה בכל תפקיד, זה בדרך כלל קורה בתפקידים שדורשים יכולות פרזנטטיביות, כמו למשל תפקידי ה-NSL שדיברנו עליה בסשנים הקודמים, התפקידים יותר שיווקיים. וזהו אני חושבת, נראה לי שעברתי על כולם. אם כן, פספסתי, ציפי? לא, את עברת על הכל. אני כן אגיד שלפני זה, יש גם את הרעיונות מול חברות ההשמה. זאת אומרת, יש לא מעט חברות ההשמה שעושות מענה לחברות, וגם שם באמת נהוג. הרבה מאוד חברות כן נעזרות בחברות האלה, והתהליך בעצם באמת מסייע להם לקבל עוד אספקט על הדברים. זה גם תהליך שהוא ככה מחוץ לחברה, אבל הוא עדיין תהליך מאוד מאוד חשוב שלא צריך להקטין בו ראש. זהו, סליחה, סיפי. לא, הכל בסדר. לא, לא צריך להקטין בו ראש, ואנחנו בקשר עם הרבה חברות בשוק, הם סומכים עלינו, ולכן הרעיונות הראשונים איתנו, יש להם הרבה יתרונות, אני אגיד את השניים המובהקים. הראשון זה שאנחנו מכירים אתכם בצורה הרבה יותר טובה, ויכולים גם להבין אם האופי שלכם מתאים לאופי החברה. כי כמו שנאמר גם בהתחלה, גם אתם באים לבחון את המקום אליו אתם מתמיינים. וצריך שיהיה כימיה, וצריך שיהיה צוות שמתאים, וצריך שיהיה בוס שמתאים, וזה דברים שאנחנו הרבה פעמים יודעים כבר מראש, במיוחד חברות שאנחנו עובדים איתן כבר שנים ארוכות. הדבר הנוסף זה שלא כל אחד יצליח ברעיון הראשון ויעשה אותו מושלם כמו שצריך, זה משהו שמתאמנים עליו, זה לוקח זמן, אז אנחנו מביאים את הפידבק הכי אמיתי שיש, ממש ברמה שאני זוכרת שבאחד הרעיונות ראיינתי בחור מאוד מאוד נחמד ושאלתי אותו בסוף אם הוא מוכן לקבל פידבק, והיה לי מאוד לא נעים, אבל אמרתי לו, תקשיב, אתה מתלבש נורא פשוט כזה. כן חשוב שתבוא ותתלבש ככה מעונב או מחויית או משהו שיראה קצת יותר אלגנטי, והוא ממש הודע לי על זה. זאת אומרת, זה דברים שלאו דווקא חושבים עליהם, ובתור כאלו שנמצאות בתחום, אנחנו יודעות להגיד את הדברים החשובים. הרעיונות היום מתבססים הרבה, הרעיונות של ה-HR הכוונה, על התנהגות. והרבה פעמים אתם תשאלו שאלה, כמו אם בעבר היו שואלים, תמנו לי בבקשה 3 תכונות חיוביות או שליליות, היום זה כבר פסה, לא משתמשים בזה, ובעצם רוצים שתציגו איזשהו הישג מאוד גדול שמבחינתכם קרה, סיפור הצלחה, משהו שאתם מאוד גאים בו.
ולחלופין, אם הייתה איזה פשלה ואיך התמודדתם איתה, או איזה פדיחה שקרתה בעבודה, אם אתם יודעים להתמודד עם ביקורת, מה הביקורת האחרונה שקיבלתם. אנשים שמגיעים כמוכם מהאקדמיה ולא מהתעשייה ופחות עם ניסיון תעסוקתי, אז יכולים לשאול איך היה הקשר שלכם עם המנחה, מה הוא היה יכול לומר עליכם, דברים כאלה. חשוב ככה להתכונן ושהתשובות יהיו בראש ככה מאחורה, לא לשלוף כמו תוכי כמובן, אבל כן חשוב לעשות הכנה מוקדמת בשביל שזה לא יתפוס אתכם לא מוכנים. מה עוד? איזה עוד שאלות אנחנו ככה אוהבות לשאול? לפני השאלות אני כן אתייחס, אני חושבת ש... זאת אומרת, אמרת שזה גם עניין של תרגול, אני חושבת שגם אם אתם לא רוצים להגיע להיריון ראשון ולהרגיש שאתם פחות טובים, אז באמת תרגל עם הבני זוג, עם המשפחה, עם הורים. גם מול המראה זה בסדר. נכון, זה גם מצוין. אני יכולה להמליץ אפילו שתעשו בעצם סשן בבית, שבו אתם אומרים את מה שחשבתם להגיד, או בעצם הדברים, אפילו להקליט את עצמכם, לראות איך אתם נשמעים ביניכם לבין עצמכם, ולתת את זה בעצם ביקורת, כאילו זה, כל הפעם אף אחד לא שומע אתכם, זה רק אתם, ולכן זה הדבר הכי נוח, לפחות זה הביטחון העצמי. עד שלב הבא, תרגישו שאתם שולטים בחומרים. יש לא מעט שאלות, אני חושבת שהשאלות היום הן שאלות שהן באמת קשורות, לפחות איך שאנחנו מוכנים. השאלות הן יותר בהקשר למה שאתם אומרים, ולכן בהמשך למסע שציפי מקודם, בתחילת הסשן, שימו לב מה אתם אומרים, כי כל מידע שאתם בעצם עושים, פותח דלת לכל מגעת לשאול את השאלה שהוא רוצה. ותאמינו, אנחנו רוצים את הדרכים לשאול את השאלות. ולכן, אתם באמת צריכים לדעת מה אתם רוצים לשתף, ואם אתם רוצים לשתף את זה, אז תשתפו את זה בצורה שהיא נכונה לכם, ולא חד משמעית, זאת אומרת, כי הדבר יכול להתפרש תמיד לשני כיוונים. אני חושבת שהשאלות שאני הכי שמה לב אליהן, זה באמת יותר האפיונים של איזה מנהל חשוב לו, עם איזה מנהל הוא מסתדר. אני חושבת שהצוות והניהול זה פונקציה שלי מאוד משמעותית, כי מעבר ליכולות האישיות, כי כל אחד יש לו את הניסיון שלו, שם אני חושבת יש דגש מאוד משמעותי. כי אם יהיה חיבור בין המועמד לבין המגייס, מבחינתי זה הווין-ווין. אז באמת השאלות העיקריות שאני הייתי שמה עליהן זה מה חשוב לו בצוות, איך הוא מתפקד בצוות, האם יש מישהו שהוא, זאת אומרת, איך הקשר עובד בין הפונקציות השונות והתפקידים השונים, אם זה התנהלות חברית, מקצועית, גם וגם, זאת אומרת, יש הרבה מאוד סוגים, מה קורה אם הוא פחות מסתדר עם, כי אנחנו לא תמיד אוהבים את כל האנשים שסביבנו, וזה בסדר גמור, אז איך הוא מתמודד עם זה? האם הוא נכנס לקונפליקט, או שהוא נמנע מקונפליקט? ומול המנהל, מה חשוב במנהל? מנהל שהוא יותר נכנס לפרטים הקטנים, מנהל שאתה משחרר, זה באמת יותר להפיין את האופי, את הכיוונים, את הדברים מהסגנון הזה, בנוסף כמובן למה שציפי אמרה, זה לא במקום, זה בנוסף. לי יש שאלה בתור מרואיין שמגיע לרעיונות ופוגש בעצם אתכם בתור משאבי אנוש. איך אתם רואות בתור מרעיינות, מרואיין שבסוף הרעיון אתם תשאלו אותו, אוקיי, יש לך שאלות נוספות אלינו? והוא יענה לכם, א', אני אשמח לדעת, אני רוצה להגיד מאיפה זה מגיע השאלה שלי, אני אשמח לדעת מה השלבים הבאים ברעיון, זה שאלה אחת שאני רוצה שכאילו הוא שואל, בעצם שואלת, ושאלה שנייה שהוא שואל, אני אשמח לדעת כבר עכשיו מה יהיו התנאים והמשכורת בשביל שנדע, שגם אני אדע אם זה משהו שאני רוצה להמשיך להשקיע את הזמן שלי. איך אתם רואות את זה בתור מרואיינות, בתור שאלות שהן חוצפה, שמה הוא פתאום עכשיו שואל אותי על משכורת ותנאים ושלבי המשך, אם הוא בכלל לא יודע אם הוא עבר את זה, או שכאילו אתם אומרות, וואלה, כאילו הוא באמת רוצה להמשיך, התפקיד הזה מעניין אותו, ואני שמחה שהוא שואל את השאלות האלה. איך אתם רואות את זה בתור מרעיינות? אז בדרך כלל שואלים אותנו את זה עוד לפני הרעיון, אני חייבת לומר. מבחינת השלבים הבאים זה משהו שברגע שאנחנו מרעיינות ויש משרה שאנחנו מציעות, כי הרבה פעמים בתור משאבי אנוש דנאל, אנחנו גם מרעיינות רעיונות בשביל להכיר את הפרסונות, גם אם אין משרה כרגע בפתח, אבל ליך שתהיה, כבר תהיה את ההיכרות הזאת, ובוא נגיד שאם הרעיון היה טוב, הם גם יקפצו לנו בראש האנשים.
אבל השלבים זה משהו שאנחנו נגיד כבר בהתחלה, כי זה מה שאנחנו בודקים עם הלקוח. כי לבן אדם חשוב לדעת איך הוא מתקדם, וגם לנו חשוב בשביל לדעת לעקוב אחרי התהליך. נושא של שכר ותנאים, אנחנו גם יודעות להגיד לפחות את הטווחים, בשביל שהוא יבין אם זה מתאים לו או לא מתאים לו. אין לי טעם לקדם מועמד עד השלבים האחרונים, ובסוף הטווחי שכר שלנו בכלל לא דומים אחד לשני. אז אני חייבת מההתחלה להבין שיש התאמה או אין התאמה, גם הבחינה הזאת. יכול להיות שיהיו הפרשים מאוד מאוד קטנים, וזה גם משהו שיעלה, האם יש גמישות מהצד של אותו מועמד או מועמדת, האם אין גמישות, אז זה בסדר גמור לשאול את השאלות, במיוחד אותנו. בתור חברת השכר שעובדת מול לקוח, תרגישו איתנו הכי בנוח לשאול הכל. זהו, אני כן אחדד את זה, לדעתי. מול חברות ההשמה, אני חושבת שזה היתרון שלנו, שאנחנו יודעים את הפרטים מאחורי הקלעים. רוב החברות לא יציינו בפניכם את הטווח שכר. הם יגידו, הם ישאלו מה הציפיות השכר של המועמד, ובעצם המועמד יצטרך להשיב מה שנכון לו. ועכשיו פה נופל החסדים של המגייסים, אם זה מעל או אם זה מתחת. אם זה מתחת, כנראה שיכול להיות פער, ויכול להיות שהוא היה מרוויח יותר, אם הוא היה מרוויח יותר. ואם הוא אמר יותר מדי, אז יכול להיות שזה ילחיץ את המגייסים, ויגיד, אוקיי, זה יותר מדי מה שהתקציב מאפשר, אולי זה יהיה פחות רלוונטי. לכן, פחות מול זה, כן הייתי ממליצה מול חברות, ובאמת מול החברות עצמם, כן לעשות סקר שוק, להבין מה התפקידים, מה הסגנון הזה מרוויחים. יש לא מעט באינטרנט סקרים לאורך כל התהליכים, או לעזר בחברות ההשמה. שיש להם כן סוג של בנצ'מארק, היא כבר די ידוע לאור כל הניסיון והעבודה השוטפת מול תפקידים השונים. אבל זה כן משהו שיכול להפעיל מדי פעם, אבל זה גם תלוי מול איזה מגייס אתה עובד. זה לא תמיד, זה יכול. והם אף פעם לא יתמיד את הטווח המדויק, הם יגידו, הם כן ישאלו על הציפיות שכר. זה בסדר לשאול, אבל גם זה נכון גם לדעת מה אתה שווה ו... איפה אתה ביחס לסקאלה ולשאר האנשים שבתפקידים שלך, כי גם אתה מעריך את עצמך ביותר מה שהשוק מעריך, זה עדיין יכול להיות פער משמעותי, ויש פה איזה סוג של תיאום ציפיות שצריך לעשות. תודה. משהו נוסף שככה רציתי לומר, ששכחתי לומר בחלק הקודם. יש לי הרבה מרואיינים ומרואיינות שמתקשים לשווק את עצמם. וברגע שאני שואלת שאלה, למשל, מה המנהל הקודם שלך היה אומר עלייך, או תתאר לי איזשהו סיפור הצלחה מבחינתך, זה לא שאין להם את התשובות, הם פשוט נבוכים, ולא, אני צנוע, אני לא רוצה יותר מדי לספר על עצמי, ולא נעים לי וכולי. אז ברעיון עצמו אתם נמצאים לבדכם. אין אף אחד מאחורה שיגיד לכם, תגידו ככה, תעשו ככה וידחוף אתכם קדימה. אתם צריכים לשווק את עצמכם. יש הבדל בין לשווק את עצמך לבין לומר אני ואני ואני וככה לפאר בגאווה את כל הכישורים, שזה חלילה יכול להישמע שחצני. אבל תרגישו בנוח לספר על הישגים, על יוזמות, על דברים חשובים שעשיתם, על ביקורות ותשבחות שקיבלתם. אל תחששו גם לספר על דברים שפחות הצלחתם בהם, כי מה שמעניין בעצם זה איך התמודדתם עם חוסר הצלחה. אף אחד לא מושלם, אנשים עושים טעויות. אנחנו רוצים לדעת את זה, אנחנו רוצים לדעת שאתם אנושיים. אם מישהו יגיד לי, אף פעם לא קיבלתי שום ביקורת שלילית או ביקורת בונה, או אף פעם לא שגיתי ולא עשיתי טעות, זה לא נשמע לי מספיק אמיתי או רציני. אז זה בסדר לומר את הדברים. זה אני חושבת פשוט לחדד. זה באמת חשוב מאוד. כי אני באמת חושבת שכן צריך להיות פה, כי באמת הרבה פעמים אומרים, אני לא רוצה להיות שחצן, אבל אני כן עשיתי ככה וככה וככה. זה לא שחצנות. לפעמים באמת זה צריך לדעת, אתם סוג של נבחנים ואתם אומרים להציג את עצמכם לפני, כאילו אתם כן רוצים שיבחרו בכם. אז זה באמת לא המקום של שחצנות, זה המקום שבאמת לשווק ולדבר בזכותכם ועל יכולתכם והצלחותכם. וזה באמת חשוב.
אני אכנס לדברים, אני חושבת שההמלצה שאני יכולה לתת, זאת אומרת, מה שאני הייתי עושה, לאנשים שמגיעים לרעיון עבודה, זה באמת קודם כל, תאמינו בעצמכם. אתם יודעים מה אתם שווים, יש לכם רקע והיסטוריה מאחוריכם, וגם אם לא, יש לכם מספיק יכולות שסיגלתם לעצמכם במהלך השנים, אנחנו אנשים בוגרים, יש לנו אינטראקציות חברתיות, יש לנו יכולות בין אישיות, וכל הפן הזה באמת בא לידי ביטוי. ואני חושבת שזה כן צריך להיות אתה, או עצמך בתוך הרעיון, וכן להביא, כי החיבור הזה, הכימיה שתיווצר בין המנהל לבין העובד, זה מה שיעשה. מקום העבודה זה מקום שהוא באמת, כבר אמרתי את זה בעבר ואני אגיד את זה שוב, ואחרי בריאות ואחרי משפחה, זה הדבר השלישי הכי חשוב מבחינתי, ואני באמת מאמינה שההתאמה הזאת והמקום למצוא את הבית הבא, את המקום שיעבה לך הבית השנים הקרובות, ותוכל להתפתח, לגדול ולהתעצם איתו, זה חלק מאוד משמעותי. ולכן גם אתה צריך בעצם גם להביא את עצמך, וגם לבחון אם זה המקום הנכון לך. זה מה שאני חושבת, ככה, זה המצא שלי. סיכמתי לפני. לא, יש פה עוד. יש אולי איזה שאלות או משהו נוסף? יש שאלות בלייב. לי יש שאלה. כשמראיין שואל משהו שהוא בעצם מחפש, בוא נגיד, ספר לי על מהלך שלא הצלחת ואיך יצאת מזה, או כאילו שאלה שבעצם, כאילו הפוך על הפוך קצת, בשביל קצת לבלבל את המראיין, אבל בשביל לתת, בשביל למצוא עוד זווית עליו. אני אשמח לשמוע מכם על איזשהו רעיון, איזשהו מראיין ששאלתם שאלה כזאת, והוא נתן לכם תשובה שהיא סיפקה אתכם, שהיא כאילו, היא בעצם סיפרה לעצמו, כאילו הוא סיפר משהו שלילי, אבל בעצם בתשובה הוא הופך את זה למשהו חיובי. אתם מבינים את המתכנת? כן. זה בטח נתקלתם פעם, לא יותר מפעם, בעצם שאלה כזאת ששאלתם, והוא בעצם נותן את התשובה הזאת, אבל בעצם זה הפוך על הפוך, וכאילו ללמוד משהו. איך יוצאים את זה בצורה טובה, בקיצור? איך כאילו מה... שאלות שפחות אמרתם שכבר ספר לי משהו שלילי עליך, או ספר לי על כישלון שיצאת ממנו, או שמה למדת ממנו, איך באמת המראיין יכול לצאת מזה בצורה טובה? מה הייתם מצפות לשמוע? אני לא יודעת אם יש איזו ציפייה ספציפית לשמוע איזה משפט ספציפי, כי אם זאת אומרת, זאת הכוונה, אם אני רוצה שהוא יגיד משהו, משפט מצוין, למשל, סתנו מה? שהוא בן אדם שאומר שהוא, לא יודעת מה, מאוד מאוד ביקורתי והוא פרפקציוניסט ודברים כאלה, אז מצד אחד יש בזה דברים שהוא יכול לקחת את זה ליתרון, ומצד שני זה גם יכול להיות חיסרון. עכשיו, אין תשובה אחת נכונה. אנחנו בני אדם, וזה היופי שבתהליך מהסוג הזה. וכל אחד יש את האמת שלו, והוא צריך להביא אותה לביטוי. כי כשהתשובה תהיה כנה ולא נשלפת מהמותן, יהיה לה הרבה יותר משמעות, מאשר תשובה בנויה ומוכנה מראש, כי מגייסים לא ייתנו לזה יד. בסופו של דבר, גם אם ישאלו את השאלה, הם ישאלו אותה בצורה אחרת. כי הכנות יותר חשובה והאמת יותר חשובה כדי להבין איך הוא התמודד עם הסיטואציה. זאת אומרת, גם אם עכשיו הוא אומר שזה כישלון מצוין. למשל, אני יכולה ללכת לנו מה, אפילו בתחום של... אנשים שאחראים על צמצום של וייעול תהליכים. אז לא כל תהליך, ולא כל פרויקט בא לידי ביטוי. יש פרויקטים שההנהלה מחסלת, כי אין ברווחיות ואין בתהליכים. עכשיו, זה כישלון כי... זה לא כישלון אישי, אבל זה המצב. אבל איך להתמודד עם זה? איך הוא הביא את זה? כי זה מישהו שעבד שנה, שנתיים על הפרויקט, ואז מה? הכל הלך. זאת אומרת, אז יותר איך להתמודד עם זה, ואיך הוא הכיל את זה, ואיך הוא דילג הלאה, ואיזה פרויקטים אחרים הוא הצליח לקדם לעומת הפרויקט הזה. זה ממש משתנה. אני באמת גם לא חושבת שנכון לנו לבוא ולהגיד את התשובה אחת. אני חושבת שזה גם יעשה עוול
למועמדים כאלה ואחרים, כי לא כולם התחברו לתשובה. זה להיות כנה ולדעת שהשאלה היא בעצם שואלים מי אתה ואיך אתה מתמודד. אוקיי, תודה. ניסן שאלות מעליי, דנה, או ש... לא, אני לא רואה עוד שאלות. אז אנחנו נסכם, ואנחנו ככה נגיד מה הדברים שככה כן חשובים, ונעשה איזה בריף קצר. אז באמת, תבחרו את המספר שמתאימה לכם, ותראו שכשאתם מרגישים את הקורות חיים, אתם מרגישים למספר שמתאימה לכם, ולא סתם. שבאמת יכולה להתאים, שהחברה מעניינת אתכם, וכמובן את מחקר עליה, אם מתאימה, אם התחומים שלה מעניינים, תחום המחקר, תחום המוצרים, באמת על הרקע, כמובן אם אתם כבר יודעים מי האנשים שאתם הולכים להתראיין מולם, אז כמובן ברשת החברתיות ובלינדין במיוחד, יש את המידע על האנשים האלה, קצת להבין מאיפה הם מכירים, מה הרקע ההשכלתי שלהם, מה התפקידים הקודמים שלהם, לראות איך הם התפתחו בתעשייה, כן, לקראת רעיונות העבודה, להבין מה אתם, כאילו, קודם כל, לבוא מוכנים, לבוא בהופעה מסודרת, למצוא זמן נוח ומתאים, גם בזום, גם בפרונטלי. שימו לב לאיזה רעיון אתם מגיעים, אם זה רעיון HR ואם זה רעיון מקצועי, בשני תהליכים שונים. אני כן אגיד שיש חברות שעושות את זה ביחד, ויש חברות שעושות את זה בנפרד עם שני הפונקציות. זה ממש משתנה בהתאם ללוז לפעמים, ולא קשור לסוג התהליך, זה עניין של אילוצי זמן. להתכונן מראש לקראת כל רעיון, להתאמן, אם זה מול חברות ההשמה, ואם זה אחד על אחד, ואם זה מול משפחה. ובאמת להיות אתם. זה באמת ככה, ממש בקצרה על כל מה שדיברנו היום. והרבה בהצלחה בשביל למצוא את הבית הבא, ואנחנו גם פה בשביל לעזור. אז אני אסכם ונגיד תודה רבה ציפי ולינוי על שהקדשתם לנו מזמנכם, ומשהו מאוד חשוב שאני רוצה לציין, כמובן שהפעילות שלנו איתכם היא ממומנת על ידי הרשות לחדשנות, משהו שחשוב שכולם ידעו. וזהו, אז שוב, המון תודה, ואנחנו נהיה בלייב בפייסבוק, ואם מישהו רוצה לפנות אליכם אולי באימייל, אין שום בעיה לעשות את זה דרך הפייסבוק, אתם זמינות ואתם תהיו זמינות לכל שאלות עתידיות שנוכל לעזור למועמדים שלנו. בשמחה רבה, תודה רבה, דנה. תודה רבה על הזמן, ושאלה שלך לכולם. ביי ביי. Bye-bye.